כן, בבקשה להגיד מישהו ביוטיוב, אז תעשה מיוט. כן, יש לי פה חברים שותפים לדרך, אז אני מתנצל. גם יש לי עניין עם השיתוף, אז עוד שניונת אחת ואני איתכם. בינתיים אנחנו כן מאזינים למוזיקה שהייתה לנו בחשדייס. אוקיי, תאשרו שאתם רואים את המסך שלי. יופי! כן! יופי! אז יאללה, בוא נתחיל. יאללה. אני מודע לגמרי לזמן, ממש כיף להיות איתכם פה היום, חברים. וממש תענוג לדבר בעברית, זה משהו שאני לא רגיל בדרך כלל, בדרך כלל אנגלית, אז זה ממש כיף וברכות על העניין הזה. אני הולך לדבר על איך מטמיעים אפליקציות קוברנטיסיות לסביבות שהן מנותקות, לסביבות שמה שנקרא Airgap. אני עובד בחברת Replicated, ומי שלא מכיר, חברת Replicated קיימת כבר מ-2015, היא הוקמה על ידי שני צעירים חביבים בשם מרק וגרנט. החיבור שלהם לישראל זה שהם עבדו בעבר, נרכשו על ידי חברת Live Person, כי הם הקימו איזושהי פלטפורמה ועבדו שם, בסופו של דבר שניהם זיהו איזשהו אתגר בעבודות הקודמות שלהם, של ארגונים שמבקשים מחברות SaaS להתקין את ה-SaaS שלהם, את אותה תוכנה, את אותו שירות, לתוך, בסביבות שלהם, ואותה חברת SaaS אומרת לא, בעצם אין לנו כזאת אפשרות, ושניהם זיהו שזה אתגר והחליטו שהם מטפלים בזה. ממש על קצה המזלג, זה מה שהחברה שלנו עושה. קצת עליי, אז שמי עמית שניצר, אני ה-Solution Engineer בתוך Replicated. הסניף הישראלי הוקם לפני כ-4 חודשים, ואנחנו כבר צוות של 3 ומגייסים את הרביעי. ואנחנו מביאים את הבשורה הזאת, בעצם אנחנו המקום הראשון, וזה גאווה לא קטנה לישראל, המקום הראשון מחוץ לארצות הברית, הסניף הראשון שהוקם, אז זהו, זה לגביי. אז מה זה בכלל Airgap? הייתי רוצה שנסכים ומן הסתם נהיה כולנו על אותו דף. עקרונית, Airgap היא סביבה מנותקת, זאת אומרת, היכולת להטמיע, בעולם של רשתות תקשורת כמובן, היכולת להטמיע ולחבר שרתים בינם לבין עצמם, אבל בסביבה שהיא מנותקת משאר הרשתות. לרוב הכוונה היא ניתוק מהאינטרנט, מסביבת האינטרנט, והסיבות לניתוק שכזה בדרך כלל היא מטעמים של אבטחת מידע, security, privacy, compliance הרבה פעמים. זאת אומרת, יש לא מעט ארגונים, תכף נדבר על זה, שבוחרים לחבר רשת שלמה של מחשבים בינם לבין עצמם באזור שהוא מנותק. בעבר הניתוק, כמו שהשם מרמז, היה ניתוק פיזי, זאת אומרת, ממש היית צריך לצעוד מרחק ברגל, באנגלית זה נקרא סניקרנט, מהמילה סניקרס, אתה פשוט צועד לשרת שנמצא באיזשהו חדר מבודד, אולי אפילו בכספת לפעמים, ואתה הולך עם איזשהו דיסק און קי בשביל להעביר לאותו שרת דברים, כמובן אחרי שהלבנת אותו ואחרי שוידית שמה שאתה מעביר בטוח. אבל הרשת עצמה מנותקת, ולכן גם הסיכונים הטבועים בזה הם קטנים. מי משתמש בדרך כלל בגישה הזאת של Airgap? אז כולם בגדול, אבל לרוב אפשר למצוא את זה במגזר הפיננסי, בתעשייה, יש פה דוגמה לנוקליר פלנט, קור גרעיני, כדוגמה ממשלתי כמובן, וכמובן צבאי. חלק מהלקוחות שלנו, אני כבר מקדים את המאוחר, הם חלק מתוכניות החלל, חלק מארגוני ביטחון, זאת אומרת, ונדורים של אפליקציות ביטחון וכן הלאה, שמטמיעים את הסביבות או את האפליקציות שלהם לתוך סביבות שכאלה, אצל לקוחות כאלה. למה בכלל קוברנטיס? מה הקשר של Airgap, אם כבר סיכמנו ש-Airgap זה סביבות מנותקות, והבנו מי משתמש בסביבות כאלה, למה בכלל קוברנטיס, מה הקשר? השקף הזה בעצם מדבר על השינוי שקורה בשני תחומים עיקריים. בצד שמאל זה הצד של האפליקציה, האפליקציות עצמם עוברות שינוי בשנים האחרונות, ואת זה כולם כבר יודעים, אם אני אחזור על זה שוב, אז זה יהיה הפעם המיליון כנראה שמדברים על זה, אבל אפליקציות והקוד עובר שינוי ממקום של מונוליטי לקלאוד נייטיב, אז גם ברמת הקוד אנחנו מדברים היום הרבה יותר על קלאוד נייטיב, על מיקרו סרוויסס, ועל קונטיינרים,
וגם בצד השני, התשתית עצמה, שעליה רבות נדבר היום מן הסתם, גם התשתית עצמה עוברת שינויים מהפכניים, ואתם יכולים לראות בצד ימין, היום כשאתה בא להטמיע לתוך סביבה של לקוח, זה כבר לא שאלה של איזה מערכת הפעלה, אלא גם איזה תשתית יש שם, ואיך מטמיעים, ואיך מטפלים, ואיך מנהלים, כל הדברים האלה בעצם מביאים אותנו להבנה ולמצגת הזאת שאומרת איך אנחנו מטמיעים אפליקציות לתוך סביבת Airgap, אפליקציות שמבוססות קוברנטיס. עכשיו, כשאנחנו אומרים אפליקציות מבוססות שהם נועדו לתוך עולם הקוברנטיס, אז זה איזשהו מדגם, לא הייתי אומר מייצג, אבל מדגם ככה שיהיה קל לעין של אפליקציות, וכמובן, כמובן אפשר לראות פה את טראפורם המדהימה ואת וולט, והתרומה של האשי לתוך העולם הזה הוא בלתי נתפס. ואם אנחנו מנסים רגע משהו שיהיה פחות קל לעין, כמו שאולי כולם מכירים, ה-CNCF וה-Landscape שלהם, מגוון האפליקציות ומגוון האפשרויות, כשאתה בא להטמיע לתוך Cloud Native Environment כזה או אחר, הוא בלתי נתפס והוא גדל מרגע לדודלי, מה שנקרא. ומן הסתם השקף הזה, לא משנה מדי לקחתי אותו, גם אם זה היה אתמול, הוא כבר לא רלוונטי. הסביבה הזאת גדלה בטירוף ומתחדשת, וזה היופי של האזור הזה. אז כשאנחנו באים, אנחנו, זה כל אחד מאיתנו, בא להטמיע אפליקציה לתוך סביבה שהיא מבוססת קוברנטיס, מן הסתם אנחנו נבחר בכלים או שהם open source או שהם כלים commercials, ואנחנו, אם נרצה לעשות את זה לתוך סביבה שהיא Airgapped לחלוטין, מנותקת, כזאת שצריך כנראה ללכת עם דיסק און קי כדי להעביר אליה איזושהי תוכנה, והיא מנותקת מהאינטרנט ומנותקת מסביבות אחרות, האתגרים שאנחנו ניתקל בהם, ממש כמו הסצנה הזאת מתוך Mission Impossible, משימה בלתי אפשרית. אנחנו נתקל בהם מ-day one של ההתקנה והקונפיגורציה הראשונית, איך מתקינים את האפליקציה, איך בכלל מעבירים את הפקג'ים ואת האימג'ים לתוך החדר הזה, לתוך האזור Airgap, איך מקנפגים את הסביבה הזאת, מה עושים ב-day two, איך אנחנו ביום-יום מטפלים סביבה שכזאת, איך מנטרים, איך כשיש בעיה איך מדבגים, וכמובן, החלק היותר משמעותי, בכלל איך מנהלים שגרה של אפליקציות שהן בסביבה מנותקת, אז לדוגמה איך אנחנו משדרגים, ואיך אנחנו מטפלים, ואת כל זה אנחנו צריכים לעשות, אני צריך להזכיר לכם, וכולם מגייסים, ולכולם חסר, פרופשנלס ודאב-אופס, ואנשי מקצוע טובים, שידעו לעשות את הדברים האלה, כי בסוף זה לא איזה תורת גרעין מטורפת, אבל יש פה מורכבות, והמורכבות הזאת דורשת אנשים, אנחנו באזור ובזמנים כאלה שיש shortage, חוסר באנשים, ועל כל זה בעצם אנחנו מנסים לבוא ולפתור את הבעיה. אז אם אני מסתכל על מה שנקרא replicated universe, מה שאתם רואים בשקף מולכם זה פרויקטים open source, קוד פתוח שלנו שפתחנו לעולם. יש עוד, זה לא כולם, אבל זה בהחלט רשימה מייצגת, שעשויה לעזור לכם כשאתם באים להטמיע אפליקציות לתוך סביבת קוברנטיס, ואפילו גם לתוך סביבת קוברנטיס שהיא Airgap לחלוטין. ביניהם למשל יש לנו את קוץ שהוא קוברנטיס off the shelf, troubleshoot שמאפשר לכם להריץ ולדבק בעיות, outdated שמאפשר לכם לזהות פקג'ים שהם out of date כמובן, Schema Hero שעוזר לכם לעשות migration של סכימה, דאטאבייס סכימה, והיום אנחנו דווקא נדבר על curl. אז curl עם K, שזה קצת מתכתב עם curl ב-C כמובן, זה עוד פרויקט open source שאני רוצה להציג לכם היום, ואני אפילו אתן לכם כלי שיאפשר לכם, כל אחד בזמנו החופשי כמובן, להטמיע קלאסטר של קוברנטיס בסביבה מחוברת לאינטרנט או מנותקת מהאינטרנט. אז בהנחה וזה make sense, אנחנו נתקדם הלאה, ודמו, הכנתי לכם איזשהו קליפ, אני לא מתעסק עם אלוהי הדמויים, אז בבקשה, בואו נראה את הדמו שלנו. אז הדבר הראשון שאנחנו עושים, אנחנו בעצם ניגשים לאתר curl.sh, כל אחד מכם יכול לעשות את זה, וזה אתר פתוח, וזה open source. הדבר הראשון שאפשר לעשות, כמו שאתם רואים, רגע, עשיתי טעות, סליחה. הדבר הראשון שאפשר לעשות,
זה בעצם לבחור איזה גרסת קוברנטיס אתם תרצו להטמיע לתוך הקלאסטר הזה שאתם מקימים עכשיו. אז הנה, כמו שאתם רואים פה, אני בוחר לי איזה סביבה, איזה גרסה אני רוצה. בשלב הבא אני אבחר לי איזה CRI אני רוצה, האם זה דוקר או קונטיינר D. גם בכל אחד מהם אני יכול לבחור באיזה גרסה אני רוצה להטמיע, היא יכולה להיות מאוד מאוד ספציפית, כי אולי האפליקציה שאני רוצה להטמיע אחר כך יש לה דרישות מסוימות, ה-CNI שלי, ה-Networking Interface, וכן הלאה וכן הלאה. כל אחד מהרכיבים, כמו שאתם רואים, ממשק אינטואיטיבי, כליל, פשוט, שמאפשר ממש לבחור קודם כל בצ'קבוקס, ואז להחליט איזה גרסה. מה שאתם רואים כל הזמן קורה בצד ימין, זה שה-YAML, אותו declarative YAML של הקוברנטיס, בעצם נבנה, ולא רק שהוא נבנה, גם מתחת אתם תשימו לב שה-URL, הלינק שמופיע מתחת בשחור, שאני מסמן עכשיו, הוא גם משתנה. ברגע שאני מוסיף רכיב או משנה גרסה, גם ה-URL הזה משתנה. עכשיו, ה-URL הזה, אם אתם לוקחים אותו כמו שהוא עכשיו ושמים אותו על מכונת לינוקס שהרגע הוקמה, הקלאסטר הזה שהרגע אפיתם נגיד או רקחתם בצד שמאל, הולך להיות מוטמע, וזה הקסם של הדבר הזה, ואני בעצם הולך להראות לכם איך אני יכול לעשות את זה לתוך סביבת Airgap. אז אני במקום ללחוץ ולהפעיל את ה-URL, אני בעצם לוחץ על דאונלוד ל-Airgap, אני מופנה לאתר חדש, ופה בעצם יש לי שני לינקים, אחד להוריד את הקובץ, בעצם מה שקרה, ברגע שקבעתם איזה רכיבים יהיו בקלאסטר הזה, אנחנו יצרנו מאחורי הקלעים טארבול, טארג'י-Z, קובץ טארג'י-Z גדול, עם כל האימג'ים בתוכו, עם כל הקונפיגורציות בתוכו, והוא ממתין להורדה. אז הדבר הראשון שנרצה לעשות בתוך סביבת Airgap, זה להוריד את הקובץ הזה. אז אנחנו צריכים מכונת לינוקס, או לא משנה, בשביל להוריד את הקובץ אפשר גם ללא למכונת לינוקס. בדוגמה שלנו, הרמתי לי מכונת לינוקס בגוגל קלאוד, כמו שאתם יכולים לראות, אובונטו, ואני הולך להריץ את ה... קודם כל אני הולך להראות לכם שהמכונה הזאת היא די plain vanilla, אין עליה לא if config ולא kubectl מן הסתם. בשלב הבא אני הולך לעשות paste לפקודה ולהוריד את הקובץ. בגלל שיש פה את כל הפקג'ים, אנחנו מדברים על קובץ שהוא די גדול, 5 ג'יגה, אנחנו מורידים אותו פעם אחת. once הורדנו אותו, אנחנו יכולים עכשיו לבחור, לקחת את הקובץ הזה, נגיד על disk on key, או בכל דרך אחרת שאתם מזהים, מן הסתם, לתוך סביבת ה... Airgap שלכם, והשלב הבא הוא לקחת את שתי הפקודות האלה שמופיעות לכם כאן, לעשות להם קופי ולעשות להם פייסט לתוך מכונה. אני משתמש באותה מכונה לצורך הדמו, אבל תחשבו שלקחתם את הקובץ עכשיו בדיסק און קי, נכנסתם לתוך הכספת לאזור המאובטח, אחרי שסרקתם את הקבצים, הכנסתם את זה בתוך השרת שאתם רוצים להטמיע, ופשוט הרצתם שם את הפקודות. זה ממש אותו דבר. כמובן שהאצתי את התהליך הזה, התהליך הזה של פתיחת החבילה והתהליך הזה של התקנת החבילות לוקח סדר גודל של 7-10 דקות, זה מאוד תלוי איזה חבילות התמתם ואיזה רכיבים בחרתם ומה הגודל של הקובץ כמובן. בסוף התהליך, כמו שתכף תראו, ואנחנו מריצים גם בנצ'מרקינג ובדיקות, חלק מהרכיבים האחרים שהם אופן סורס שלנו שחלקם הרטי כמו טראבל שוט, בסוף התהליך בעצם זה המסך שאתם מקבלים, במסך הזה א', אתם יכולים להוסיף עוד worker nodes לתוך הקלאסטר הזה שכבר הוקם, ואתם יכולים לראות שבגלל שבחרנו להטמיע Prometheus, Grafana ו-Alert Manager, הם אפילו הוטמעו והם כבר זמינים אפילו כ-NodePort במקרה הזה, להתחבר לתוך הקלאסטר. אז אם אני מגלה נגיד מה הכתובת IP של הקלאסטר הזה, החדש שהרגע הרמתי, ואני ניגש אליו בפורט 30902, אז בעצם יש לי פה גרפנה שהותקנה כחלק מההתקנה, ואני יכול להשתמש ביוזרנם ופסוורד ש was generated בשבילי, ובשלב הבא אני פשוט עושה לוגין לתוך גרפנה.